שלום לכולם, צהריים טובים, שמי דוקטור ניצן אלמוג, והיום נדבר על מהי הכלה ומהו שילוב במערכת החינוך בישראל. אז כדי להתחיל, נפרוס את הנתונים שקשורים לישראל. במערכת החינוך הישראלית לומדים מיליון וחצי תלמידים, מתוכם 250 אלף תלמידים מוגדרים תלמידי חינוך מיוחד או תלמידים עם מוגבלויות. כש-44 אחוז מתוך התלמידים האלה לומדים במסגרות נפרדות, לא בבתי הספר הרגילים, ואנחנו רואים עד 2018 עלייה מאוד מאוד גדולה בשיעור התלמידים שלומדים בישראל במסגרות נפרדות, כ-22 אחוז יותר בין 2012 ל-2018, זאת אומרת שמספר התלמידים שלומדים במסגרות נפרדות בעצם הולך וגדל. יחד עם זאת, באותה שנה ממש, ב-2018, עובר בישראל תיקון חוק החינוך המיוחד, שבעצם נקרא בפי משרד החינוך רפורמת השילוב וההכלה. שתי המילים האלה מופיעות יחד, כאילו מדובר בדבר אחד, אבל למעשה ההרצאה היום תסביר מהם ההבדלים, מה זה שילוב ומה זה הכלה. כדי להבין את זה, נצטרך להתחיל קודם בהיסטוריה, ולהסתכל על המקום ממנו נוסדו בתי הספר. בתי הספר בעצם נוסדו בתוך המהפכה התעשייתית, כשהעולם מאוד מאוד השתנה והערים הפכו להיות יותר גדולות, הרבה מאוד מבוגרים הלכו ופנו לעבוד במפעלים, ופתאום יש לנו כמות מאוד מאוד גדולה של ילדים שצריך לדאוג להם לאיזשהו סידור. אז אם בקורונה דיברו הרבה על זה שהאם המורים הם הבייביסיטר של הילדים או לא הבייביסיטר של הילדים, כשבתי הספר נולדים ברור לכולם שכן זה איזשהו פתרון כדי לאפשר להורים לצאת לעבודה. מצד שני זה גם איזושהי דרך באמת למדינה להבטיח שהאזרחים במדינה יתפתחו ויגדלו, יצמחו ויוכלו להיות משמעותיים בהמשך, לפרנס את עצמם ולא להיות תלויים במדינה בקצבאות או בדברים אחרים. אז בתי הספר בעצם נולדים בתוך התקופה הזאת, ומהר מאוד רואים שיש מאות ילדים בתוך בתי הספר, ולא כולם יכולים ללמוד בדיוק באותה הדרך, ככה שאז בעצם מתחילים להתפתח מבחני האינטליגנציה. מבחני האינטליגנציה מאפשרים לנו להפריד בין תלמידים עם אינטליגנציה תקינה לכאלה שהאינטליגנציה שלהם היא לא תקינה, ומוקם החינוך המיוחד, בעצם ב-1850 כבר מוקם בית הספר הראשון לחינוך מיוחד. העשייה החינוכית הזאת, ההפרדה בין תלמידים עם וללא מוגבלות בעצם מתקיימת על בסיס חשיבה שנקראת המודל הרפואי. מה אומר המודל הרפואי? המודל הרפואי אומר שמוגבלות היא בעצם טרגדיה, הוא משהו שהוא קשור לפרט, הוא בטוח שלילי, זה שייך לו והוא צריך בעצם לתקן את עצמו או לנרמל את עצמו כדי להיות חלק מהחברה. זה פתרון של המודל הרפואי, הוא בעצם פתרון של... תיקון הפרט. ומתוקף האידיאולוגיה הזו של אה, מודל רפואי, באמת בתחילת הדרך נוצרים בתי ספר נפרדים, אבל לקראת שנות ה-70 וה-80 של המאה ה-20 מתחילה אה, פדגוגיה שנקראת שילוב, ובעצם בשילוב בתי הספר פותחים את שעריהם גם לתלמידים שעד עכשיו לא למדו בבתי ספר רגילים, תלמידים עם מוגבלויות, ומאפשרים להם להיכנס פנימה. אבל בשילוב בעצם בית הספר עצמו אינו משתנה. בית הספר נשאר אותו דבר, והתלמיד הוא זה שצריך להתאים את עצמו לבית הספר. זאת אומרת שבעצם התלמיד יצטרך לעבוד מאוד מאוד קשה כדי להיות כמו כל יתר התלמידים. אז בעצם בשילוב, כמו בתמונה שאתם רואים במצגת, הילד שהוא תפוז, היא מתבקש להיות תפוח בדיוק כמו כל הילדים האחרים, אבל מה לעשות, ילדים הם לא תפוזים ולא תפוחים, וגם די קשה לשנות את האופי ואת התכונות שלהם, ובכל זאת בשילוב מבקשים מכולם להיות אותו דבר, ורק מי שיכול נכנס. בהמשך, בשנות ה-70 של המאה ה-20, מתפתחת חשיבה חדשה על מהי מוגבלות. ובעצם התיאורטיקנים החדשים אומרים, די עם המודל הרפואי, אנחנו עוברים לחשיבה על מודל חברתי. המודל הזה בעצם מגיע מתוך החשיבה של אנשים עם מוגבלות על החיים שלהם עצמם. והם עושים איזושהי הפרדה, הם אומרים, אוקיי, יש לנו לקות רפואית. אבל המוגבלות נובעת בעצם מהאינטראקציה שלנו עם הסביבה שמלאה בחסמים, חסמים כלכליים, חסמים תרבותיים, חסמים חברתיים, סטיגמה שקשורה תמיד נדבקת לאנשים עם מוגבלות ובעצם המוגבלות מקורה מהסביבה ולא מהגוף הפגוע, מה שגם מבטל את התפיסה של מוגבלות כדבר טרגי. על הרקע של המודל החברתי בעצם נבנה, נבנית פדגוגיה חדשה של חינוך מכיל או הכלה, inclusion. בהכלה אנחנו בעצם מדברים על שינוי מערכתי שלם של כל התרבות הארגונית. לא עוד הילד נכנס לבית ספר ורק פתחנו עבורו את השער, אלא שינינו את כל התרבות הארגונית. זאת אומרת שאנחנו נשנה גם. את מבנה בית הספר, שיהיה נגיש לכל ילד עם כל סוג של מוגבלות, אבל גם את גודל הכיתה. כן, מספר הילדים בכיתה בישראל היום לא מאפשר חינוך מכיל. בכיתה של 35 או 40 תלמידים, אין כמעט סיכוי שהמורה יוכל בעצם לפנות קשב לכולם וללוות כל תלמיד בדרך שלו כפי שהוא צריך. אז בעצם בהכלה, אנחנו רואים שינוי גם של דרכי הערכה, גם של דרכי הלמידה וההוראה, וכמובן יצירה של תרבות שהיא הרבה יותר מגוונת ועשירה, ומיטיבה עם כל באי בית הספר. אז לסיכום, אפשר להגיד שילדים עם מוגבלויות לא צריכים חינוך מיוחד, הם צריכים חינוך טוב. בעצם כל הילדים צריכים חינוך טוב. מה זה חינוך טוב? זה חינוך מכיל ושוויוני. וכדי באמת לדבר על עקרונות החינוך המכיל, אני אזכיר כמה דברים קטנים שאפשר להתחיל לעשות וליישם כבר היום בבית הספר שלכם או בארגון שאתם עובדים בו, כדי לייצר הכלה עבור כל תלמיד או אדם שאתם פוגשים. אז באמת מבחינת עקרונות החינוך המכיל, הדבר הראשון שאנחנו צריכים לחשוב עליו כמובן זה הנגשה והתאמה. הנגשה היא לא רק עבור כיסא גלגלים, היא גם עבור ילד שיש לו קושי. אז אם יש קושי למשל בקריאה, אבל יש ספר שהוא ספר דיגיטלי, שיש בו אפשרות של הקראה, הספר הזה יעזור גם לילד עיוור שלא יכול לקרוא את החומר בעצמו, אבל גם לילד עם לקות למידה שמתקשה בקריאת החומר. ככה שנגישות בעצם היא רב-ממדית וקשורה לכל הממדים בארגון. בנוסף לזה, יש צורך בעצם לייצר איזושהי חליפה אישית לכל תלמיד. כמו שבחינוך המיוחד מדברים על תוכנית חינוכית יחידנית, גם בחינוך הרגיל כל ילד הוא שונה, יש לו יכולות שונות, יש לו תכונות שונות. שונות, ויש לו חוזקות שונות, ובעצם על מנת להתקדם עם הילד בתהליך חינוכי, אנחנו צריכים להכיר ולייצר איזושהי תוכנית שמותאמת לו. עוד דבר חשוב הוא לייצר מדיניות מכילה שלמה. זאת אומרת שלא רק המורה בכיתה יודע מה לעשות, אלא גם מנהלת בית הספר, אבל גם ההורה שרושם את הילד שלו לבית הספר, ידע מראש איזה שירותים יגיעו לילד שלו ואיזה לא. ובנוסף, מרכיב חשוב מאוד הוא מרכיב של הכשרה והדרכה של צוותים. אנחנו יודעים בעצם שרוב אנשי החינוך בישראל למדו חינוך ולא למדו חינוך מיוחד. ישראל עדיין מקיימת הפרדה מאוד נוקשה בין הדיסציפלינות האלה, והיום בתוך מצב של רפורמה שעוסקת בשילוב ההכלה, בעצם יש צורך שכל דמות במערכת החינוך כל מורה, כל יועצת, כל מנהלת, תכיר את הטווח הרחב של ילדים עם מוגבלות, היכולות שלהם והצורך שלהם בעצם בהתאמות בתוך מערכת החינוך. מרכיב נוסף שמאוד מאוד חשוב על מנת להצליח ביצירת חינוך מכיל, הוא מרכיב של שיתופי פעולה. אנחנו יודעים שהרבה פעמים כדי לתמוך בתלמידים מגוונים, אנחנו נצטרך שיתופי פעולה. קודם כל, כמובן של ההורים תמיד, בכל קהילה בית ספרית יש צורך בשיתוף פעולה עם ההורים. לא רק ההורים של הילדים המשולבים, גם יתר הורי הכיתה. כי למעשה אנחנו יודעים שכשילד עם מוגבלות נקלט בכיתה רגילה, יש כבר הרבה מאוד עמדות כלפיו שמדוברות אולי בבתים של הילדים, אולי בחדר המורים, ואנחנו צריכים לערוך איזשהו בירור סביב הנושא הזה, להכשיר ולהדריך את האנשים הרלוונטיים איך לעבוד עם אותו הילד על מנת לקדם אותו. והדבר החשוב ביותר הוא באמת להבין שכשאנחנו מייצרים מערכות חינוך מכילות, אנחנו בעצם מייצרים שינוי תרבותי. זה שינוי שמארגן מחדש את המערכת, שמאפשר הרבה יותר גמישות, ואם בתוך התקופה הנוכחית של הקורונה ראינו באמת בתי ספר שונים פועלים בדרכים שונות, אז ראינו שבתי ספר שיודעים לפעול בגמישות, הצליחו לייצר מתכונת לימודים בצורה הרבה יותר מהירה. וקלילה ופשוטה לעומת בתי ספר שמאוד מאוד שומרים על הנוקשות שלהם. אז התרבות החינוכית עצמה צריכה להשתנות, צריכה להיות מכילה, צריכה להיות גמישה וצריכה להיות מאפשרת. השאלה היא למעשה לא כמו שנשאלת בשילוב, האם כולם יכולים להיות בפנים, אלא כשאנחנו מדברים על חינוך מחיר, אנחנו שואלים מהי הדרך הנכונה ביותר על מנת שהלומדים שמגיעים לבית הספר שלנו יוכלו להשתתף בצורה שוויונית בתוך מערכת החינוך. תודה רבה.